요, 그냥 동화 걸으시고. 요, 서해남이 요. 시해남이 요. 내가 매양이야, 내가 매양이야. 내가 화려하게, 화려하게. 내가 선생님이 가르쳐봐, 맞으셔봐. 무슨 설명이야, 맞으셔봐. 내가 코스메시야. 이 신명이야, 보니까 알고 왔거든. 내가 죽을란 신명이야, 보니까 알고 왔거든. 所以今天我们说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 我们
זה שאתה שומע מה שאתה מדבר, כי ללא שמיעה אין דיבור. מה מן העני שהוא חירש מלידה, הוא לא יכול לדבר, אין לו דיבור. אז מה מי שנולד חירש, הוא לא, אין לו דיבור. למה? כי אם הוא לא אף פעם לא טען טעם של שמיעה, זה קשור לדיבור, ואם הוא לא שמע, הוא לא יכול לדבר. אי שם, כי הוא לא. וזה שהדיבור בשמיעה, זה עצם הברכות שאני מדבר, ואני שומע מה שאני מדבר. ואילו המעשים שאני עושה, שזה הרגיעה, זה הנר, ואף זה הפנים. אז מה יפרש כאן אני עושה את המעשים, הרגיעה אני עושה את המעשה, ואילו הדיבור והשמיעה זה בא לבד כזה מאליו, וגם זה קשור, הדיבור והשמיעה זה קשור אחד לשני. וזה המעשה, זה שני מעשים, כן, זה ארבע חושים, חמישה חושים. ומה החוש החמישי שיש באדם? הטעם, מה הטעם? שותים את הכוס. המצוי זה שתיית הכוס. ראינו כאן, אז חוש הדיבור זה הברכות. חוש השמיעה זה שמיעת הברכות. חוש הריח זה הריח, זה האש. חוש הריח זה השני. חוש הטעם זה שתיית היין של ההבדלה.